אני רוצה להכניס את קרן טרנר. קרן טרנר היא בחורה, אישה. לא בחורה, אי אפשר לומר בחורה, לא חוסם גיל בשידור חי, אבל אישה רצינית מאוד. אימא ל3 ילדים, הייתה מנכ"לית משרד האוצר, הייתה מנכ"לית משרד התחבורה במשך 4 שנים. גרה בהדרם, והיום היא שותפה בקרן הון סיכון שנקראת וינטג' מ-2021. היא במשך 15 או 16 שנה הייתה, 17 שנה בעצם, מ-2004 עד 2021 הייתה בשירות הציבורי, עשתה עבודה בלתי רגילה בניהול ותכנון ואסטרטגיה וקבלת החלטות שאנחנו, אזרחי מדינת ישראל, צריכים אותם היום. זה בדיוק מה שאנחנו צריכים. אין לי מושג מהעמדות של הימין או שמאל, וזה גם לא מעניין אותי. היא הייתה תלמידה מופרעת לדבריה. בתיכון או בבית ספר, אבל מאוד ערכית ואכפתית, וזה בדיוק האנשים שאני מחפש בהובלת המדינה. ואני רק רוצה לומר שהיא חלמה להיות ראש עיר כשתהיה גדולה, אז אני אומר, אל תהיי ראש עיר, בואי תהיי שרת התחבורה של מדינת ישראל, זה מה שאני צריך. יפה. למי לא תתגעגע? מה שנקרא אם יצא ולא יחזור מהפגרה? אז אני לא אתגעגע ואני אוציא, לא היום, אתמול, ולא אתמול ב7 ל10, אני הייתי מוציא כבר